פסח מתקרב. מה הן ארבע הטעויות שאת לא רוצה לעשות בשום אופן בערב החג הקרוב? להגיע רעבה לארוחה, טעות מספר אחת. מכירה את אלה שצמים כל היום עד לארוחה, מגיעים לארוחה מורבים ומתנפלים על האוכל? את לא רוצה להיות הם. החליט פרי כשעה, שעה וחצי לפני הארוחה, תגיעי לארוחה רגועה, תוכלי לאכול בסבבה שלך, מה שבא לך, בלי להתנפל על האוכל. טעות שנייה, ארבע כוסות יין. מצווה זה מצווה, אבל מי אמר שצריך לסיים ארבע כוסות יין? בכוס יין יש 120 קלוריות, מה שמביא אותנו לכמעט 500 קלוריות על ארבע כוסות. לא עדיף לאכול קינוח? טעות שלישית, תחליפי אפייה בפסח הם לרוב אגוזים, שקדים, בוטנים וקוקוס. כולם עשירים בשמן. תחסכו לכם את השמן הזה, עדיפו לאכול מנה עשירה בארוחה שתשביע אתכם לאורך זמן ותיהנו ממנה. טעות רביעית, לנשנש קצת מכל קינוח. הלא בערב החג יש אין ספור קינוחים. לנשנש קצת מזה וקצת מזה יעלה לנו בסופו של דבר במאות קלוריות. עדיף לבחור קינוח אחד שנראה לנו הכי שווה מכל הקינוחים שיש, לאכול אותו בהנאה ותענוג. ומה שהכי חשוב לזכור זה הכל במידה. זה סך הכל ערב אחד במכלול של שנה שלמה. אם תתכונני נכון ותימני מהטעויות, תוכלי לעבור את החג הזה בשלום ולהימנע מצבירת משקל עודף לפני תקופת הקיץ. חג שמח!